חברים, ברוכים לעוד טוב. אז מה קורה חברים? ברוכים לעוד שנוחץ. היום כמו שאתם רואים אנחנו משחקים ואני עדיין אכנס. חשבתי שזה כבר אכנס מתי שאני אדליק את כל המצלמות. חברים, אנחנו לא שיחקתי כל כך הרבה זמן. אני שחקתי מלא זמן ואני לא יודע מי בזבז לי את כל הקוינס ואני לא זוכר. אז בטח אח שלי פשוט הלך למשתמש שלי ועשה גנב דברים. דווקא לא משחק עם אדגר, בא לשחק עם ליאון. כן, עם ליאון. אני מוצא שיש טוב. אני הכי טוב עם ליאון. אז כן, כמה אנשים חושבים שליאון מאוד גרוע, אבל אני איתו מאוד טוב, מאוד טוב. אבל כולם אומרים שהוא לא טוב, אני לא יודע למה. ליאון לא טוב, הוא טוב, ליאון טוב, ליאון טוב. אוקיי, אינביזיבול, יאללה. טוב. נראה. יאללה, ראינו מישהו אחד, אבל מישהו המת מכאן, שלנו. תודה. בוא נלך. אומייגאד, יש להם 2 אנשים, חשבתי שיש להם 1. טוב, יש. יש 8 גביעים לליאון. כן, קיבלתי 8 גביעים לליאון. הפעם נראיתי, אומייגאד, קיבלתי עוד לבוא. קח את זה. אני עכשיו, אני יכול רק את דמות אחת, בגלל שרואי, לחותה, בגלל שעליתי ולא שחקתי מלא זמן. חבר שלי משחק. חבר שלי משחק. אני מזמין אותו, בוא נראה. לא נראה לי מסכים. נראה לי מסכים. טוב, שכחתי לי. אומייגאד. חברים, אני שיחקתי כמה פעמים, אז אני יודע שיש. אבל לא, אני לא יודע את הלבלים החדשים של איך קוראים לזה? אומייגאד. מישהו אחד, ספאגר מת שם, אבל אומייגאד. ספאגר הכי טוב שלהם. אולי הוא הכי. לא, איך, כמה פאר ריינג' יש לו? לא מבין, כאילו של פיור. יש. כן, זה נראה, למה אתה כועס? אני בוכה. בטח היה נשק שלהם. בוא, איזה... אומייגאד, מזל. אני פמילי פרנד. כאילו, אנחנו למות. אוקיי, רק צריכים מישהו הוא למות. זה הדבר הכי... הרגנו מישהו אחד, איך ספק עשה? מה, אף אחד לא מת? אני לבד? אוקיי, ביי. אני לא רציתי לשחק, ניסיתי ממש פשוט לשים את זה כן, לבד, אבל לא תשלה, אבל כאילו, תראו, ניסיתי ככה. למה יש לשחק? שטוס.
רואי, חבר שלי נכנס. הוא חפרן. שומע אותו. לא בא לי טריו, בא לי טוור. לא פשוט שימרה לי. אני פשוט אגיד כן. אוקיי. 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10. Oh my god. Just give me a money. Oh my god, אדגר, לא, לאדגר אין אולטי, זה טוב? אתה חושב את הפאש? Oh my god. אדגר רץ, אני מנסה לעשות צ'יל. או רץ, למה הוא רץ? בטח קפץ. למה אדגר רץ? Bye-bye. Oh my god, oh my god! לא משחק עם רואים יותר. נשים את קיט. אוקיי, אם אח שלי אוקיי, הוא לא טוב איתה. הוא אמר לי. ג'י, כן, ג'י. אחרי המשחק הזה, אז אני כנראה נסיים את הסרטון. מיור ברמן, אני טוב עם קיקיו, 500 גביעים איתה. אומייגאד, בריל. אומייגאד, מה לי בכלל האולטי הזה? אני לא מבין. זה סטה תהיה כאילו בלתי נגרה כזה, אני לא יודע מה זה. מה זה האולטי הזה? אני כאן. מיהו. קפוץ על אדגר, אני קפוץ לך, נכון, כאילו בא לי. למה שאני קפוץ על אדגר גם? חברים, זה סיימנו את הסרטון, אז ביי ביי.